לפני כמעט משנה עברתי תאונת דרכים שמנעה ממני להמשיך עם אהבתי הטניס. הרגשתי שאני צריכה למצוא משהו אחר, משהו חדש. כך התאהבתי באפייה. שמתחשק לך לשתות, היום תשתה איתי. תקטוף לי איזה פרח, תביא בקבוק, עשה אותי שמח. אתה יודע, יש לי יום הולדת. החלטתי ללכת רחוק עם החלום ולפגוש מישהו שהפך אהבה לקריירה. אם זה משהו שיכול להתאים גם לי. אני תמיד אומר שהמטבח בחר אותי, לא אני בו. אני בגיל 17 התחלתי לעבוד במסעדות, ולא יודע, זה היה נורא טבעי בשבילי להיות במטבח. היה מישהו או משהו שהשפיע עליך להיות שף? להיות שף לא, אבל לבשל כן, מישהו שהשפיע עליי זה אמא שלי בדרך כלל. האהבה לבישול באה מאמא שלי. איך אמא שלך השפיע עליך? אני חושב בדרך שהיא אהבה אוכל, שהאוכל היה מאוד חשוב בבית. ההתייחסות שלה לחומרי גלם הייתה מאוד עם כבוד. לחומרי גלם טריים היה חשיבות גדולה מאוד. זה הכל משהו שספגתי ממנה. יש לך חוויה שאתה זוכר לטובה מהלימודים שעמדת להיות שף? אני לא למדתי. איך הרגשת בחוויה? הרגשתי בחוויה? כשאתה לומד לבד, התחושה שלך שאתה אף פעם לא יודע מספיק. זה כל הזמן מין מרדף כזה. לנהל מסעדה, לעבוד בה, לבשל בה, אתה לא יכול להוציא שום דבר מזה, אתה חייב לעשות את זה. אחרת זה לא, חצי דקה. אחרת זה לא... אי אפשר לבשל ולא לנהל את המסעדה. איזה תכונות צריך שף? איזה תכונות צריך להיות שף? סטטיסטית צריך להיות פסיכי, לפי הסטטיסטיקה. למה? כי כולנו פסיכים קצת. כי זה מין מקצוע כזה, המטבח חם, הטמפרטורה גבוהה, האמוציות, עובדים, לקוחות, אתה נמצא בביקורת אינסופית, כל בן אדם שטועם אצלך משהו יש לו מה להגיד. ולכן זה כנראה צריך אישיות מאוד חזקה, יכולת להכיל הרבה מאוד, גם אנשים, גם ביקורות, גם הצלחות וגם כישלונות. יש הבדל גדול בין אפייה וקונדיטוריה לבישול, כמו שיש הבדל גדול בין קונדיטורים לטבחים. זה שני אנשים שונים באופי שלהם. אפייה היא מאוד מדויקת, גם בישול צריך להיות מדויק, אבל זה קצת שונה. הקונדיטוריה היא עולם מתוק מאוד, הבישול עולם מתוק, מלוח, חייב את מה שאני עושה, וזה מה שחשוב. המפגש עם חיים כהן לימד אותי שאם רוצים ומאמינים הכל אפשרי. הכי חשוב זה ללכת בעקבות החלום. בשמיים יפה התכלת ואני מצייר עננים, אז אומרים ההורים נו ילד, גם אנחנו היינו קטנים. הגדולים שואלים נו ילד, מה תרצה לעשות כשתגדל? שאלה שכזאת מבלבלת ואני